טיילר צריך ללכת לגן עכשיו. בוא נשים נעליים. לא. כמו כל בן ארבע, גם טיילר לא אוהב ללכת לגן בבוקר. במיוחד שזה כבר לא הגן הראשון שהוא מחליף השנה. השנה החלטנו לרשום את הילד פעם ראשונה לגן עירייה. גן חילוני נמצא רחוק מהבית, וגן ממלכתי דתי הוא נמצא ממש צמוד לאותו גן איפה שהוא היה מקודם. בגלל שהוא עדיין ילד קטן, אז שיכיר את הערכים, שיכיר את היהדות, הוא עדיין בכל זאת גר במדינה הזאת. אז אמרנו שאנחנו שמים אותו שם. בעיריית פתח תקווה לא התנגדו להכניס את טיילר לגן הממלכתי דתי. נציגת העירייה אפילו טענה שזה מקובל באזור המגורים. יש שם גן, אבל הוא ממלכתי דתי. גם טרום טרום וטרום חובה, שזה יכול להיות גם טוב. לא, אנחנו לא דתיים. כן, אני יודעת, אבל גם נכנסים לשם ילדים שהם לא דתיים, לא רק דתיים. ממלכתי דתי באזור הזה זה לא רק דתיים. כדי למנוע אי נעימויות בעתיד, אז אני שאלתי את השאלה הזאת. אם זה יפריע לגן שאחד מההורים הוא אינו יהודי. עוד לפני שהילד בכלל הגיע לגן, אז היא אמרה שהיא תבדוק ותחזור אליי, ולא חזרה אליי. טיילר הלך לגן, הגננת אפילו חיכתה לו שם, אבל כשחזר הביתה, לעיריית פתח תקווה, זה לא התאים. הכל טוב, והוא היה היום כבר בגן, חצי יום. כן, אבל אחר כך האבא התקשר והבנתי שזה אולי לא מתאים. אתם בתהליך גיור? לא, אני לא עושה גיור. בשביל מה? אז זה לא מתאים. למה? זה רק... ליהודים? זה גן דתי. לא, אבל אבא שלנו הוא יהודי. אם הייתי בתהליך גיור, אז אפשר היה אולי לנסות, להתחיל. אבל זה גן דתי, אז זה לא כל כך מתאים. בגלל שאני לא בשיעה? כן. מהתחלה לא ידעתי מה להגיד פשוט, הייתי בשוק. הם קבעו על דעת עצמם שהילד הולך לגן אחר, ותוך חצי שעה הילד כבר היה בגן אחר. האבסורד בסיפור שעל הנייר זה תקין. על פי הנחיות מועצת החינוך הממלכתי דתי, חל איסור לרשום פעוטות וילדים שאינם יהודים לחינוך הממלכתי דתי. זה לא נעים לקבל כאפה כזאת במדינה שלך, למרות שעברתי פה גם צבא, נתתי את כל מה שצריך למדינה, ולקבל פידבק כזה מהמדינה בחזרה זה בכלל לא נעים. השבוע עתרו ההורים לבגץ. אלכס מביא את הזכאים, כמו כל הורי אחר, לבחור איזה מערכת חינוך מתאימה לילד שלהם. מועצת החמ"ד נועדה במקור להבטיח שזרם החינוך הזה ישקף סט ערכים של תפיסת העולם הממלכתית-דתית. עם השנים היא התרחבה לעוד ועוד ועוד תחומים, והיום היא בעצם חוסמת את הכניסה למערכת גם של ילדים. בניגוד מוחלט, דווקא שהגן מסתיים, לאף אחד לא אכפת מדתו של טיילר. עכשיו הוא נמצא בצהרון בגן דתי. זה מה שהכי מוזר. יש לו חברים, גם משפחות דתיות. אין לנו בעיות. מדובר בזוג ישראלי לכל דבר ועניין, שבסך הכל ביקשו להתקבל לגן ליד ביתם ונזרקו משם בבושת פנים. הדבר הזה לא יכול לקרות במדינת ישראל, זה בסוף פוגע בשוויון ופוגע בלכידות החברתית שלנו. ממשרד החינוך נמסר כי בכוונתם להתייחס לעתירה במסגרת ההליך המשפטי. מעיריית פתח תקווה נמסר, בהתאם לדיווח של ההורים בדבר שאלת יהדותו של התלמיד, גורמי הרשות פעלו על פי נוהלי משרד החינוך ושיבצו את התלמיד בגן ממלכתי ולסביעות רצון ההורים. יצוין כי אין לרשות שיקול דעת בנושא, ופעילות העירייה דווחה למשרד החינוך וגופתה על ידו.